ועדת המזגנים של מכון התקנים, כן, יש דבר כזה, התכנסה אתמול כדי לדון בהחלת התקן הבינלאומי על מזגנים גם בישראל. אבל הדיון הזה הסתיים בלי החלטה. מה המשמעות? כבר מהחודש הזה יהיה כאן מחסור במזגנים, והמחירים יעלו בטירוף. מזגנים המצוינים שעושים בהם שימוש בהרבה מדינות מפותחות ומתקדמות, לא יוכלו להיות מיובאים לישראל, לא יוכלו לתרום כאן למאבק ביוקר המחיה, לא יוכלו להגדיל את ההיצע. למה מכון התקנים מתעקש על תקן ישראלי שונה משאר העולם? כי כל העולם עבר להשתמש בגז מזגנים שלא מחמם את כדור הארץ, בניגוד לגז שמשתמשים בו היום בישראל. מי אלה אותם חברים בוועדה שמתעקשים? יצרני המזגנים המקומיים כמובן. התקן הזה או הדרישה למעטפת אש זה לא המצאה ישראלית, אלא גזרנו את זה מהתקן הבטיחות של המזגנים האמריקאים, שבעצם בא למנוע דלקות במקרה שרכיב כזה או אחר במעגל החשמלי נדלק את אותה מקצר. הם רק שכחו לספר שבארצות הברית רוב הבתים עשויים מעץ, ולכן הסכנה שם באמת גדולה מאוד. בישראל המצב אחר לחלוטין, אפילו בשירות הכבאות אומרים שלא צריך תקן מיוחד לישראל. ועדיין, מכון התקנים מתעקש שכל עוד מתקיני המזגנים לא עוברים הכשרה מסודרת לעבודה עם הגז החדש, שהוא גם דליק יותר, לא יהיו כאן מזגנים חדשים. נו, אז שיעברו הכשרה, מה הבעיה? עכשיו רוצים רישיון מיוחד לעשות גם לטכנאי המזגנים בגז החדש. אנחנו גם לא יכולים להביא את הגז החדש לישראל עד שאנחנו לא נאשר ונסדיר את נושא המקצוע של טכנאי המזגנים. כך שאנחנו מעכבים את כל התחום מלהתחיל לפעול ולתת לנו מזגנים שהם הרבה פחות מזהמים, שעולים לנו פחות כסף. באה המדינה ואומרת לנו, אסור לכם לייבא לישראל ולשווק לישראל מזגנים שעושים שימוש בגזים מתקדמים, גזים שאינם גזי חממה, בגלל שהם דליקים והמקצוע של מתקין המזגנים עוד לא הוסדר. ישראל היא בין המדינות המפותחות האחרונות שלא התחילו אפילו את התהליך של המעבר מהגז המזהם לגז הנקי והדליק יותר. המשמעות המיידית היא שכולנו נשלם יותר על מזגנים, אבל בטווח הרחוק, מי שתשלם את המחיר הכבד באמת, היא הרי הסביבה שלנו.